הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת בו עמודים סמך ד' עד סמך ו', שיעור לפני השיעור האחרון בפרשת בו. אחר בעזרת השם אנחנו נסיים את פרשת בו. היום אנחנו לומדים שני מאמרים. מאמר ראשון, מאמר כל פטר חמור תפדה בסבים, לא, זה השם של המאמר. ומאמר שני, מאמר לתפילין. המאמר הראשון הוא מאמר קצר, אבל חשוב, רק עוד אחד. מאמר שני הוא מאמר יותר ארוך, נלמד אותו היום ומחר. המאמר הראשון מתאר לנו את החזרה בתשובה של יצר הרע, שבכל אדם יש יצר רע ויש יצר טוב. יצר הרע נקרא חמור, עם הארץ נקרא חמור, וצריך לפדות אותו. איך פודים את יצר הרע? פודים אותו בסה. דיינו, אתה צריך לתת אותו לבחינת סה. אתה פודה אותו על ידי זה שאתה פועל את בחינת סה. מי זה סה? זאת אומרת, עם ישראל נקרא סה פזורה. מתוך זה שעם ישראל נקרא סה פזורה, כי הם מפוזרים, אז תמיד שעם ישראל נקרא סה. אז אם אתה, יש לך צד של עם הארץ שבכלל, אתה צריך לפדות אותו על ידי זה שתתנה כיהודי. שתתנה כעם ישראל, שתחזור בתשובה, זה הפדיון שלך. כך פודים את החמור. מה קורה אם לא רוצים לפדות אותו? כתוב. ואם לא תפדה, וערפתו. דהיינו תשחט אותו. אם לא חזר בתשובה, אדם לא רוצה לחזור בתשובה. צריך לא פיזית, צריך לערוף אותו. מה זה לערוף אותו? לא הוציא אותו. אם לא חזר בתשובה, וערפתו. ששם עצמו עם קשי עורף, שהם עתידים להימחות מן ספר החיים. ועליהם נאמר, מי אשר חטא לי, אמחנו מספרי. זה קשה מאוד. מה נעשה? יש הרבה בעלי תשובה, הרבה אנשים שעוד לא עשו תשובה. אבל יש הבדל. יש כזה שרוצה לא לחזור בתשובה. שיש לו דעת שהוא נגד עם ישראל, במיוחד המומרים. צריכים להוציא אותו מהכלל. לא שיש לנו כוח כזה היום. אבל צריך להבין שתכונה כזאת שבך, שאומרת, אני לא רוצה לבדות את עצמי בלהיות ישראל, אתה מוציא את עצמך מהכלל. הצורה הזאת שבה זוהר הקדוש קורא, למי שלא חוזר בתשובה, לעם הארץ, הוא קורא לו חמור, זה דבר... לכאורה נשמע לא יפה, אבל מפה אנחנו גם לומדים דבר נוסף חשוב, שהתורה לא ניתנה לתיקון החמור, אלא הזוהר הקדוש משווה את החמור לעם הארץ, או את עם הארץ לחמור. ואם אומרים לי לעשות את זה מעשה בחמור, אומר זה רק סוד, וזה סוד שהיצר הרע יכול לחזור בתשובה. בכלל לא מדובר על החמור. זה רק פעולה שאתה עושה בחוץ, כדי להפעים את נפשך הפנימה. עד לפה המאמר הראשון. מאמר שני, מאמר התפילין. אומר, התפילין כתוב, והיו לאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך. מצווה הזו, מצווה אחת, כמו שלמדנו במאמר הפיקודין, אומר שהיא לא מצווה סתם, היא קדושה. מה זה קדושה? חיבור זכר ונקבה. ועוד אומר שהתפילין הזו יש לו שני צדדים, יד וראש. החיבור ביניהם, האחדות ביניהם, היא מבחינת קדושה. ושניהם הם כלל אחד. זה תיקון פאר ויופי של המראות העליונות. היכולת לחבר בין שניים מונח על הצדיק. כיצד? הצדיק שנקרא יוסף עולה למדרגת הבינה, והוא נקרא יפה תואר או יפה מראה. הוא יפה בשני הצדדים, ימין ושמאל, בשתי מדרגות, חוכמה וחסדים, בלבן ואדום, דהיינו גם בהשפעה וגם בקבלה, גם בחסד וגם בגבורה. היכולת לחבר בין בית הפכים היא יכולת שמביאה לקדושה, והתפילין מייצגות את זה בצד הצדיק שבאדם מייצג את זה. אומר הקדוש ברוך הוא על ישראל וחי את פער על התפילין. מה זה התפילין? תפילין של ראש זה כמו אור מקיף. אור מקיף שלשם צריך האדם להגיע. לומדים את זה בחוכמה, מה זה בדיוק, איזה סוג של אור זה, אבל זה אור גבוה מאוד שמביא לאדם גדלות של נשמה.
ובמדרגה יותר גבוהה גם גדלות של מדרגת חיה. לכן בשבת ויום טוב אנחנו לא מניחים תפילין, מכיוון שכבר הגענו למדרגה הזאת, אז לא צריך שזה יהיה כאור מקיף. אבל אם אדם שואף למדרגה הזאת, והתפילין מייצגות את השאיפה של האדם, ואדם שואף למדרגה הזאת של שלמות, של מדרגת נשמה, אז הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו ואומר, איזה יהודי צדיק עושה תשובה, מוכן לבדות את החמור בשה, לתנאי כישראל, כי לי ראש. ולכן הנחת תפילין יש לה משמעות וחשיבות מאוד גדולה, כי מראה את השאיפה של האדם. גם אם לא הצלחתי הכל, זה אצלי כאור מקיף, וזה מטרה שאני רוצה להגיע אליה. בתפילין יש את צד היד וצד הראש, בשניהם הם כלל אחד. צד הראש הוא צד הזכר, וצד היד הוא צד הנקבה. צד הראש הוא כנגד זעיר אנפין, צד היד כנגד מלכות, והם צריכים להתאחד כאחד. ומה סדר הפעולות? קודם עוקדים את השמאל על ידי התפילין, דהיינו עושים פעולה חיצונית, אבל לא משלימים אותה. אחר כך מניחים את תפילין של ראש, משלימים את התפילין של הראש, ורק אחר כך, והרסתיך לי לעולם, משלימים את התפילין של היד. מדוע כך? כדי להראות שסדר העבודה של האדם מתחיל בפעולה חיצונית, אבל לא מסתיים שם. זה רק פעולה כדי לתת מקום להשלים את הפעולה של ההשקפה, של הנשמה, של הפנימיות, ורק אחרי שנשלם את הפנימיות, אז משלימים את החיצונים. הפעולה החיצונית היא רק סוג של אתגר ראשוני, של ביאה למקום, של יכולת ההתגברות ולומר לגוף, אתה תעמוד בצד כי עכשיו אני עסוק בנשמה. ורק אחרי שמשלימים את הנשמה, אז פועלים על בחינת הגוף. בתפילין של ראש יש ארבע בתים וארבע פרשיות. הפרשיות הן כנגד המוחין, והבתים זה הכלי של אותם מוחין. בראש יש חוכמה בינה ודעת. הדעת הזאת מתפרשת לתפארת ומלכות, שהיא חסדים וגבורות שבדעת. ולדלת בחינות שבראש כנגד זה יש דלת בתים. היות והתפילין של, התפילין של יד מקבלות, או מקבלות, צריך להגיד, מהתפילין של ראש, שזה מלכות שמקבלת מהראש, אז היא מצד עצמה אין לה כלום, אומר הזוהר הקדוש, ולכן יש לה רק בית אחד. ולא דלת בתים, אין את הפירוט. כי כל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת, והיא מקבלת בבת אחת. התפילין של הראש מחולקות לארבע, ויש ארבע בחינות בתפילין של ראש, שהן ארבע פרשיות. היום אנחנו לומדים רק על הפרשה הראשונה, שיקדש לי כל בחור. הקדש לי זה מדרגת חוכמה, וגם במדרגת החוכמה יש דלת בחינות פרטיות בתוך מדרגת החוכמה, כי כל פרשה ופרשה מתחלקת לארבע. קדש זה חוכמה של חוכמה, לי זה בינה של חוכמה, קול זה תפארת או זירנפין של חוכמה, ובכור הוא גם זירנפין, אבל הוא כולל גם את המלכות, אז זה הוא רואה כמלכות של חוכמה. אז בזה הוא יראה לנו שהפרשה הראשונה מכילה את כל הארבע. אנחנו נראה את זה גם בפרשה השנייה, השלישית והרביעית, ואחר כך נראה גם מהו קשר של תפילין, ונסכם את עניין התפילין. המאמר הזה לא מסכם לנו את כל עניין התפילין, יש כמה מאמרים בזוהר על התפילין, אבל מה שאפשר לומר, ונאמר גם מחר קצת, כדי להראות את הסוד של התפילין. תפילין זה אותם מוחין שיש לאדם, שאותם, שהם מייצגים את שאיפת האדם, את האורות שהוא רוצה וצריך להשיג. והם באות מצד הזכר התפילין, כשהציצית באה מצד הנקבה, מצד הגוף. והתפילין נקרא מתפילין של ראש, והיד תומכת בתפילין של ראש. אבל על זה נדבר בהמשך בעזרת השם. אז מה למדנו היום? למדנו במאמר הראשון, כל פטר חמור תפדה בשה, דהיינו שאת חמור שהוא יצר הרע צריך לפדות בשה, ואם לא אז עורפים אותו. עוד למדנו בתפילין שהם נקראים קדושה ולא רק מצווה, מכיוון שזה חיבור בין זכר ונקבה, שתפילין של ראש זה כנגד זכר, תפילין של יד זה כנגד נקבה.
ועוד למדנו את הסדר של הנחת התפילין, לא כתוב פה, אבל אמרתי את זה על פה, ולמדנו שבראש יש דלת פרשיות וביד רק אחד, כנגד זה שהנקבה מקבלת מהזכר מהעליון שלה, התחלנו ללמוד על דלת פרשיות שבתפילין, שהם כנגד המוחין, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, למדנו בינתיים על החוכמה, ואמרנו שגם היא מכילה ארבע בחינות. עד כאן היום, תודה רבה.